כן, כאילו זה לא מלחיץ בכלל. טוב, שומעים אותי טוב? אז היום אני הולך קצת לשבור לכם את השגרה, ודווקא נדבר על ג'אווה, ג'אווה סטרימס. קלאסים. ניסיון טוב, מפתח טייפ סקריפט, כן? אז אני ירוסלב, ובואו נתחיל. אז קודם כל, מה באג'נדה? אני אספר על עצמי, למה דווקא ג'אווה, וניגע בקצה המזלג בסטרימים. אנחנו ניכנס ממש בקטנה לתוך זה, לא לשמם אתכם. בסוף, אם יהיו שאלות, אשמח לענות. כן, אז קודם כל, לא סתם בחרתי להשתמש בפקודה הזאת. מי מכיר מה הפקודה הזאת בלינוקס? בדיוק, אז מי אני בעצם? אני ירוסלב, אני מהנדס תוכנה ב-LexisNexis, שם קצת מעניין. LexisNexis היא חברה בינלאומית גדולה וותיקה, המונה כ-10,000 עובדים ברחבי העולם. סניף הפיתוח שלנו בישראל קיים כ-10 שנים, והמוצר שלנו בארץ בעצם מתעסק ב-Cyber Security ו-Fraud Detection. הסניף הוקם, כמו שאמרתי, לפני 10 שנים, בעקבות רכישה מ-RSA, מי שמכיר פה. את החברה, למרות שלא נראה, אבל אני נשוי לשירלי, אנליסטית. יש לנו שתי ילדים, רונה בת 4 ואליה בת 3. את השם אליה בחרנו אחרי שעשינו בינץ' של The Last of Us. 3 חודשים, נכון. מגיל צעיר מאוד אהבתי תכנות וסקריפטינג בעצם. אם הייתי פוגש את אלכס, נכון? אז אולי היינו, אריק, מתחברים טוב. שנה שעברה סיימתי מדעי מחשב בפתוחה, לקח לי 4 שנים סך הכל. תודה. זהו, אז כמו שאמרתי, למרות שהרוב ההרצאות פה עוסקות ב-TypeScript, JavaScript, אנחנו נעסוק ב-Java היום קצת. יהיו בדיחות, אז לא להעלב עליי יותר מדי. זהו. זה מתחת לחגורה, ותלוי זה פקטורי או לא פקטורי. אז למה ג'אווה? ג'אווה מאוד קלה, תצחק, אבל יש לה סט חוקים סופי, ואין הרבה התנהגות לא מוגדרת כמו שיש בג'אווה סקריפט האהובה שלכם. כן. אפשר לכתוב, אגב, כמו ג'אווה סקריפט, את הקוד פעם אחת, ו... להעביר אותו ללינוקס, למאק, באמצעות ה-JVM, לווינדוס כמובן. לעומת JavaScript, זו שפה מתקמפלת, סוג של. יש לה שלב ביניים של קימפול לבייטקוד, ואז קימפול ל-Java Virtual Machine, מה שהופך אותה ליותר מהירה בעצם מ-JavaScript. לא משווה, כי כל שפה והשימוש שלה. היא כמובן open source, אני מניח שגם JavaScript, תתקנו אותי אם אני טועה. Java עתיקה, יותר מ-JavaScript. יש לה הרבה מאוד ספריות מוכנות, בדוקות על ידי זמן, טובות, רובסטיות. ולאחרונה גם נכנס Streams, שנדבר עליו תכף. אז מה זה Streams בעצם? לפי ChatGPT, Streams זה זרם של מידע, זו צורת חדשה להסתכל על אוסף מידע, מבלי להשתמש בקוד של לולאות וקוד עתיק וישן. שכחתי להעיף את זה. אופס. טוב, יש לי פשלה במצגת. מאחורה יש שתי פונקציות, אחת כתובה ב-JavaScript, אחת ב-Java. ב-JavaScript יש למדות, הכל כתוב בצורה פונקציונלית, ב-Java גם עכשיו אפשר לכתוב בצורה פונקציונלית, אנחנו כבר נפרט על זה. והקוד מאוד דומה אחד לשני, מה שאמור מאוד למשוך מפתחים משפות אחרות לתוך Java חזרה. אני אראה כמה דוגמאות בסיסיות של מה אפשר לעשות עם JavaScript Stream API, ואז אני גם אראה את השימוש של זה כמובן, אפשר לפלטר. בצורה יפה וקלה, אוסף של מידע, אפשר למפות, ל-
לבצע טרנספורמציה של מידע אחד לשני. אם אני עובר מהר מדי, תגידו, תעצרו אותי. אפשר לפשט מידע באמצעות flat map. בעצם אם יש לנו אוסף בתוך אוסף של אובייקטים, אפשר להוציא את האובייקטים החוצה ולעבוד איתם ישירות באמצעות flat map. Distinct, כשמו הוא, מחזיר את כל האיברים השונים באוסף. Sorted, שזה בעצם המיון הרגיל שלנו. הנה דוגמה. Skip, שמאפשר לנו לדלג בעצם מעל איברים באוסף. מי שמכיר pagination, מאוד נוח לבצע באמצעות זה. והנה עכשיו דוגמה קצת איך כל זה נראה. אפשר לשרשר באמת מתודות אחת לשנייה, מה שיוצר קוד מאוד קצר ורובסטי. שימו לב כמה שורות לוקח לכתוב בסטרים API, וכמה שורות לוקח לכתוב בג'אווה עתיקה ויפה. עכשיו, הסיבות להשתמש בסטרימס API ולא סתם בפוג'ו. כמו שראיתם, הקוד אקספרסיבי. אפשר לכתוב יחסית מעט ולבצע הרבה. זה נוגע בעיקר לעבודה עם זרמים של מידע, עם אוספים של מידע, מאוד נוח. מי שאוהב, ואני מאוד אוהב, תכנות פונקציונלי, ועכשיו יש אפשרות לכתוב בג'אווה ככה. כל הסטרים API הוא אופטימייזד בשביל עבודה מקבילית, עבודה עם ביג דאטה, עם הרבה מידע בעצם. אפשר לשמור ערך בתוך סטרים ולחשב אותו בזמן ריצה, אז גם מקל על החישוביות קצת. כמו לכל דבר, מתי לא להשתמש בזה. יש מצבים, לא הראיתי דוגמה פה, אבל יש מצבים שבהם דווקא כתיבת קוד בלולאות, קוד איטרטיבי ישן, בצורה ישנה, הרבה יותר ברור ופשוט. מי שהגיע מג'אווה ישנה, לא כל כך אינטואיטיבי לכתוב בעצם בתכנות פונקציונלי, זה פרדיגמה שהיא לא אופיינית לג'אווה בדרך כלל. צריך לבדוק על איזה אובייקטים אנחנו עובדים, שיכול גם קצת להקשות על הפיתוח. כמעט ואי אפשר לדבג, אני ניסיתי לשים break point 1,000 פעם על סטרימים, לא מביא הרבה תועלת, צריך לכתוב את פסים בתוך פונקציות שנקראות מהסטרים, סיוט. וזה יכול כמובן לגרום בקלי קלות לספגטי קוד, בגלל שמאוד קל לכתוב קוד לא קרי. זה קצת קצר, מקווה שאהבתם את זה. אם יש שאלות, אשמח לענות. בדיוק.